זה הדאוס 2. אני הולך להראות לכם איך מחברים אנטנה. אז רואים את החלק הזה. לא כאן מחברים, אני בדרך כלל מחבר קל כי זה הצד היותר טוב. אז לוקחים את החלק הזה, מחברים אותו בכאן. רגע, שנייה. חכו רגע. לוקח. צריך לחבר אותו כך שהוא לא יצא. רגע, בדרך כלל זה מתחבר לי בקלות, אני לא יודע. הנה. עכשיו זה יושב על זה. לוקחים את האנטנה, מגלגלים אותה סביב הדאוס. עוד. עכשיו מגיעים לחלק הזה. זה החלק שאני הכי פחות אוהב. רגע, חכו שנייה. הופה, הנה רואים? תראי להם, תגלי איך זה מחובר השלט בצורה יפה. עכשיו בגלל האמת שזה לא משנה, אני עובד עם הבורג האפור כי הוא עמיד עד מים והוא עמיד למים עד מטר, ואני עכשיו נכנס לרדודים, אז אני אקח את הבורג האפור. אפשר גם את האדום, אבל זה רק אם אתם מוציאים אותו אחר כך, כדי שלגז יהיה איפה לצאת.